שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר קצת על דף. אז מה זה דף? דף זה PHP Framework שמאפשר לנו לבנות אפליקציות אינטרנט, אתרי אינטרנט ו-API בנוחות ויעילות. היום נושא פיתוח האפליקציות באינטרנט הוא נהיה מורכב. היום בשביל לפתח אפליקציה מודרנית, אנחנו משתמשים בדרך כלל בשלושה פרויקטים. בפרויקט של Backend, שזה כל הלוגיקה לאתר אינטרנט שלנו, בפרויקט של API, שזה מאפשר לאפליקציות אחרות לגשת לאפליקציה שלנו, ובפרונט-אנד, בפרונט-אנד בדרך כלל יש לנו שלושה אפשרויות, או ב-HTML ו-CSS, פשוט להחזיר אותו, או להשתמש ב-View Engine, ואז אנחנו צריכים ללמוד פריימורקים אחרים שבנו, בשביל שנוכל להשתמש ולבנות UI ליוזר קצת יותר מורכב ויותר בנוחות. או שאנחנו משתמשים ב-Client Side Server App, שזה פרויקט חדש בפני עצמו, ולפעמים הפרויקטים שלנו מגיעים למצב שבשביל אפליקציה אחת אנחנו צריכים 3-4 פרויקטים. מפתחי PHP רוצים להגיע למצב שהם מפתחים בצורה חדשה, עם קומפוננטות, כמו באפליקציות חדשות של Client Side Server, Client Side Rendering, React ובלייזור ואנגולר. כתיבה חדשה. והיום דף מאפשר את זה. לבנות אפליקציות עם קומפוננטות, וממש מרגישים שזה כמו React או בלייזור. הכל רץ על השרת, Server Side Rendering, עם הבטחה מלאה, כמו שאנחנו יודעים לעשות עד היום, ומספקים למשתמש רק את התוצאה שהוא ביקש. זה בנייה חדשה ומודרנית על סרבר סייד. אז מה זה דף קומפוננט? דף קומפוננט זה בעצם מאפשר לנו לבנות רכיב שמורכב מלוגיקה של PHP ו-HTML, וביחד הוא מייצג לנו HTML טאג מאוד יפה, ואנחנו יכולים להשתמש בו באתר שלנו איפה שאנחנו רוצים. עד היום, הבראוזרים שמדברים באפליקציות עם ה-PHP שלנו זה בצורה כזאת. הקליינט מדבר עם השרת באמצעות קריאות של HTTP. ואז הוא מחזיר לו, כמו שאמרנו, את ה-UI, או HTML, או View Engine, או שאנחנו נבנה אפליקציה של, אמרנו, Client Side, מלאה עם React, Angular View, וכן הלאה. כמו שאנחנו רואים פה, יש פה כבר הרבה תמונות והרבה מושגים, עברנו אותם בשנייה בעיבוב. כל מי שכבר מנוסה בתחום הבין את הקיצורים ואת הראשי תיבות, ומי שחדש, הוא רואה מה עוד לפניו. אז דף בא לייעל ולשפר את כל זה. בעצם דף, אמרנו, זה PHP Framework, הוא עובד על PHP. אז מעכשיו בשרת שלנו יש את ה-PHP שזה דף, ובview שלנו יש את הדף קומפוננט, והבנייה היא בנייה מאוד נוחה עם קומפוננטות. אם אנחנו רוצים להוסיף את היכולת של ה-behavior כדי לעשות client side rendering, ושהמשתמש ירגיש נוחות, וירגיש את האפליקציה ברמה הכי טובה שאנחנו יכולים לספק, בלי קפיצות בין עמודים, אז אפשר להשתמש ב-Dove.js Component, שהוא יודע לקחת את כל הקריאות הפנימיות של האתר, ולהעביר אותם בשקט מאחורה, ולהשתמש ב-Morph DOM בשביל לשנות חלקים מסוימים בדף, בהתאם לשינוי שאנחנו צריכים, והכל מרגיש מושלם. אז בואו נראה את זה, בואו ננסה. ניצור לנו פה פרויקט. Hello World. ובעצם נפתח את התיקייה הזאת ב-VS Code, כל אחד איכשהו רגיל.
ופה נפתח את הטרמינל, ואנחנו נכתוב דף, new. עכשיו, אם אנחנו נעשה Enter, אנחנו נראה שאנחנו צריכים להשתמש באחד מהתבניות הבאות. אז בעצם נעשה דף new web app, והנה הוא יצר לנו פרויקט בצד שמאל, אנחנו רואים את כל התיקיות שנוצרו. ועכשיו אנחנו נריץ קודם כל את הפרויקט, נראה מה הוא בנה, דף watch, ואחרי זה נחקור את הקבצים. הוא בנה לי את זה במסך השני, אני אביא את זה לפה, יפה. נריץ אותם ביחד. אז מה אנחנו רואים פה? בעצם התבנית Web App שאנחנו התחלנו איתה, או תבנית בסיסית, שנותנת לנו נקודת התחלה, שבעצם יש לנו פה אתר אינטרנט רספונסיבי, משהו בסיסי שכולנו בדרך כלל רוצים, ויש לנו בעצם עמודים, ראוטים שאנחנו יכולים לעבור ביניהם, וכמו שאתם רואים, אנחנו עוברים בין עמודים, וזה ממש נראה ומרגיש כמו React, כמו Angular, כמו Blazor, כמו Vue, זה זורם. ויש לנו אפילו דף של Fetch Data שמדמה שאיבת נתונים. יפה מאוד. הנה גם הקאונטר, בעצם זה JavaScript, אז אין פה חידוש. החידוש זה בא פה מהטופס הזה, שאנחנו נשלח טופס ונתחיל מ5 ונמשיך ונעלה. אז זאת היא הנקודת התחלה, זה בעצם מה שדף מציע לנו, אם נרחיב ונגדיל את זה ונרשום פה לוגיקה יותר מורכבת. לדוגמה, יש את האתר המקורי של דף, שזה daf.dap.co.il, שזה דף הבית, האתר דף הבית, שפה אנחנו רואים קצת בעצם אפליקציה שיושבת בשרת, באתר אמיתי, ופה אנחנו רואים את זה, זה לא JavaScript, זה בעצם דף. אנחנו עוברים בין העמודים, ויש לנו בעצם get started מלא, שנעבור עליו בעצם בסרטונים בהמשך. יש פה דוקומנטציה להכל, לא להכל בעצם, סליחה, להרבה מאוד דברים, איך אנחנו יכולים להשתמש, יש לנו פה הרבה מידע ונתונים. אני אוסיף דוגמאות ויבנה את הכל בהמשך. כרגע זה הסרטון הראשון בעצם שעושה היכרות עם דף ועם היכולות שלה, ואני אשמח לתגובות, אני אשמח שתנסו, אולי תיכנסו לפה לדף ולכו ל-Get Started ותורידו, תנסו. אם לא, אז תחכו לסרטון הבא, ואני אשמח מאוד לתגובות. טוב, אז עכשיו אנחנו נראה קצת מה נבנה פה. אז קודם כל, תיקייה הראשונה היא לא וורד. אז כמו שראיתם, כדי ליצור פרויקט, אנחנו פותחים תיקייה חדשה, נכנסים אליה, ובתוכה אנחנו יוצרים פרויקט, וככה שם הפרויקט שלנו זה אותה שם תיקייה שיצרנו. אז בתוך Hello World יהיה תיקייה Hello World, ופה בפנים זה כל הלוגיקה של דף. אז כרגע לעמוד שלנו, יש לנו פה בתוך Hello World את הלוגיקה הזאת שכבר נעבור עליה. התיקייה השנייה זה Public, שבעצם פה זה ה-CSS, JavaScript, תמונות, כל מה שאנחנו צריכים לשרת סטטי וציבורי. והתיקייה השלישית זאת Vendor, שוונדור זאת תיקייה שהיא מכילה בעצם את כל ה-dependencies של האפליקציה, וכרגע אנחנו רואים שיש פה דף core ודף globals, ואת האוטולואודר,
storage זאת תיקייה שהיא על ידי המערכת נוצרת, ובעצם היא שומרת את הראוטינג כל פעם שהיא מזהה שינוי. זה עוזר לאפליקציה להיות יעילה בזמן שאנחנו עושים לה פאבליש, שמים אותה בשרת, היא כבר יודעת את כל הפייפליין לאותו ראוט, והכל מאוד מהיר. יש לנו פה קובץ CLI settings, בעצם השם שלו זה לדף CLI שלנו, שרצתי מקודם פקודות, וכל פעם שאני ארצה ליצור בעצם מודל, קונטרולר וכן הלאה, אז בעצם זה התיקייה הבסיסית, אני יכול למחוק את הקובץ ולעבוד בלעדיו, זה לא משפיע לי בכלל על הריצה, זה רק עוזר לי בשביל הדף CLI לייצר קבצים לתיקיות שאני רוצה. ויש לנו את האינדקס PHP, שזאת בעצם ה-entry point, הנקודת כניסה של דף, של האתר שלנו, של האפליקציה, הדף הראשון שמתרנדר, וממנו באה כל הלוגיקה. אז כרגע אנחנו רואים משהו מאוד פשוט, יוצרים אפליקציה, רושמים את הקונטרולרים, את הקונטרולר של ההום, של הקאונטר ושל הוודר, ומריצים את האפליקציה. מפה, ברגע שיש קריאה, אחרי שאנחנו עושים run, אז הקונטרולרים יתחילו לפעול בהתאם לראוט הנדרש, והלוגיקה הזאת יושבת בתוך ה-Hello World, שפה יש לנו את הקונטרולרים, שאם אנחנו מסתכלים על home, שאם אנחנו מסתכלים על home, זה מאוד, אנחנו רואים פה קונטרולר מאוד פשוט, בסך הכל ראוט, הוא תופס את המקום של סלש, שזה בעצם הנקודת כניסה לאתר, ויש לו פעולה של get, שהוא הולך להחזיר לנו בעצם עמוד, home page. ומה זה ה-home page הזה? אם אנחנו נלך אליו, אז בתוך views, יש לנו layouts, placeholders, components ו-pages. זה הולך ל-pages, ל-home, אז יש לנו פה בעצם את הדף הראשון שזה הקומפוננטה, זה הקלאס. כרגע אנחנו רואים שיש לו משתנה ציבורי, בעצם זה פרמטר לקומפוננטה של message, והוא כבר מותחל, ואם אנחנו הולכים ל-home page view, אנחנו רואים שפה אנחנו ניגשים לאותו message ומרנדרים אותו. זה ה-Hello World שקיבלנו מקודם. אם אני אריץ עוד פעם את האפליקציה, ואביא אותה לפה עוד פעם. אז עכשיו, אם אנחנו נשנה את זה ל-Hello, ונשמור, אז כמובן יש לנו Live Render, וזה משתנה לנו בהתאם. יש לנו פה את ה-Page Title, שזה בעצם מה שעושה אם נבחר בעוד לשונית, אז אנחנו רואים שרשום פה Home. רואים שיושב פה Home, רשום פה Home. ומאיפה הגיע כל ה-Layout? בעצם אנחנו רואים שההום החזיר רק את זה. אז כן, מאיפה הכל הגיע? אז יש לנו פה ב-Layout, יש לנו את Host View, ש-Host View, משהו מאוד חשוב, וכמו שאתם רואים, יש גם תוסף ל-VS Code שידע לזהות קומפוננטות של דף, ועיצבה אותם, וייתן לנו בעצם קצת מידע. הוא חוקר, הוא יודע מה הקומפוננטה צריכה, למשל פה יש required selector, והנה אנחנו מעבירים לו. אז בעצם יש לנו את ה-router view, שהוא מקבל את הקריאה אחרי ש-run עבד, index run עבד, זה יגיע
איכשהו לפה, ואם הראוט נמצא וקיים, אז בעצם משתמשים ב-Route View Component שהוא יציג לנו את הדף, והעברנו לו פה JavaScript שיתמקד לנו על כותרת בשביל נגישות, ואם הראוט לא נמצא, אז נציג משהו ונשתמש ב-layout מסוים. בעצם זה הפייפליין של הקומפוננטות של ה-View. אנחנו רואים שיש פה את הדף JS שהוא אחראי על ה-Server Side Rendering, מה שאמרנו, שבעצם הוא לוקח את כל הקריאות הפנימיות ועושה אותם באמצעות מורף, משנה את הדברים שרק צריך בדף. ואם אנחנו הולכים לקישור חיצוני כמו About, אז אנחנו בעצם נצא מהדף, ואפשר לחזור כמובן, אחורה קדימה, אחורה קדימה, רגיל. אם נוריד את דף JS, אנחנו נקבל פה התנהגות רגילה. בעצם נרענן את הדף, ואתם רואים כל פעם שאנחנו עוברים דף, למעלה יש לנו רפרוש לדף. פה זה נטען, אבל אם אנחנו נחזיר אותו, אז אנחנו נראה שאין טעינה, ואנחנו עוברים בין העמודים והכל עובד חלק. טוב, אני חושב שאת זה סיימנו. נסביר רגע על הקאונטר, איך הוא עובד. אז אם נלך לדף של הקאונטר, אז אנחנו רואים פה קונטרולר קצת יותר מנופח. יש לנו פה בעצם ראוט, בעצם שיש ראוט שלא רשום, לא העברנו לו כלום בכתובת, אז השם של הראוט זה השם של הקונטרולר. אז קאונטר זה הראוט. יש לנו להחזיר את דף הבית קאונטר, אז יש לנו קאונטר פייג' ויש לנו נקודת התחלה שאנחנו שולחים לו, להתחיל מ-0. ויש לנו פעולה של פוסט ברגע שיגיע לאותו ראוט של קאונטר. אנחנו מצפים לקבל אובייקט שנקרא start from, זה המחלקה שבנינו פה. משתמשים באוטו קונסטרקט, ואז יש לנו בנאי אוטומטי. השתמשתי פה באטריביוט של דף, ש-required, חייב שיהיה את השדה הזה. סתם כזה נקודת כניסה שתראו שיש אטריביוטים. אפשר לעשות פה גם מינימום ומקסימום, וולידציות מלאות. ברגע שאנחנו מבקשים מודל, אז אוטומטי בפייפליין, ה-dependency injection יזהה את הבקשה ששלחו, וינסה לחבר אותה למודל, והנה קיבלנו את המודל, ואז אנחנו מחזירים את אותו ערך שיש במודל, דווקא לדף. אז פה הדף counter page יתחיל עם 0, ופה הוא יתחיל עם מה שאנחנו שלחנו לו בסך הכל. בואו נלך לדף עצמו לקומפוננטה עצמה של counter. אז יש לנו קודם כל את הדף counter, ש-counter page בעצם הוא מקבל start from, בגלל זה אנחנו שולחים לו את ה-start from מהקונטרולר, מהקאונטר קונטרולר. זה ה-start from, רואים זה אותו שם, וזה אותו שם שיתחבר אליו. ואז פה בתוך ה-view יש לנו גישה ל-start from. פה זה תוסף שהתקנתי כדי שייתן לי אוטו קומפליט לדברים, אתם לא חייבים, אבל תוספים עוזרים לחדד ולראות יותר טוב את הקוד. אז הנה יצרנו פה אובייקט של start from, ופה בתוך כל הדף הפייג' שלנו קומפוננטה, יש לנו פה טופס, שטופס זה גם אנחנו רואים דף קומפוננט, ואנחנו רואים שיש לו פה JavaScript שיעבור לו את הפעולה של ה-submit, יעשה לו override. אנחנו רואים שיש לו מודל,
ואנחנו רואים שיש לו input בשביל הערך במודל, וככה בעצם אנחנו מבצעים קריאה. בעצם יש לנו פה טפסים שיודעים לקבל מודלים ולעשות ולידציה. אם נשים את העכבר על טופס, אז אנחנו נקבל את ההשלמה, בעצם את האינטליסנס הבסיסי, ויש את האינטליסנס של דף, שפה הוא מסביר על הקומפוננטה שהוא חייב לקבל מודל, ויש לנו אפשרות אם לעשות Client Side Validation או לא. מהיום הרבה יותר קל לעשות Client Side Validation, בסך הכל לשנות את זה ל-True או ל-False, והכל עובד חלק. אנחנו נגיע לדוגמאות בהמשך. והנה פה כל ה-Page Counter משתמש בקומפוננטה שנקראת Counter, שהקומפוננטה הזאת היא בעצמה מקבלת ערך של Start From, העברתי לה בעצם, פה זה קוד של PHP, שבזמן אמת הוא מעביר לפה מספר, בעצם 2, 4. ואז הוא משתנה בהתאם למה שקיבלנו פה בדף, ואז הוא יודע מאיפה להתחיל. ופה בקומפוננטות יש לנו פה את הקומפוננטה של קאונטר, שהיא נראית כמו הפייג', ופה יש את הקוד שלה, עם הסקריפט שלה. אז אני יודע שהכל פה מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד מבלבל. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה HTML, אנחנו רואים פה React, אנחנו רואים פה, פתאום יש פה JavaScript, ואז אנחנו, בפייג' אנחנו פתאום רואים PHP, ועוד JavaScript. כן, אנחנו נצטרך להסביר הרבה על איך הכל עובד. ומשהו מאוד חשוב, איך עובד ה-Fetch Data, שאנחנו רואים שהנה הוא לוקח לו שנייה וחוזר. איך זה עובד הדיליי הזה, איך זה עובד הרעיון הזה. אז בעצם יש לנו פה בקונטרולר שלנו weather controller, קונטרולר קצת יותר מנופח. יש לנו פה למטה בתחתית את הקלאס שיצרנו. אפשר לעשות את זה בתיקייה נפרדת בקובץ אחר כמובן. פשוט ניסיתי לעשות את זה מינימלי כזה, שהכל יהיה במקום אחד כזה שיראו אותו. דומה מאוד למה שדוטנט עושים ועשו בעבר. אז הנה, זה בעצם דוגמה פחות או יותר מהם, כמו שאותו לוגיקה מהם. כמו שהם עשו בעצם משהו רנדומלי לייצר כאילו מזג אוויר. אז בתוך הקונטרולר עצמו, כמובן הכתובת זה weather, ויש לו פעולה של get, ויש לו פעולה של placeholder. ובעצם ה-placeholder הזה אומר שפה הפעולה הזאת הולך לקחת לזמן לעשות את העבודה. כרגע סתם עשיתי פה דיליי בסיסי, שכתבתי אותו, איך שאומרים, הארד קוד. אבל תחשבו שיש פה באמת קריאה כבדה לבסיס נתונים, קריאה כבדה לאיזה API אחר, לוקח זמן. אז בינתיים, מה תעשה? תחזיר קומפוננטה אחרת. אז אפשר להחזיר פה קומפוננטה אחרת. אז אמרתי הולכת להחזיר קומפוננטה שהיא מייצגת לי את ה-placeholder בשביל ה-weather. בעצם פה יש loading. אז הקומפוננטה תעשה את זה. בואו נלך לקומפוננטה, placeholders, יש שתי קבצים תמיד, כדי שכל הזמן יהיה לנו פה את היכולת הזאת לכתוב כמו מחלקות אמיתיות ועם תיקון אוטומטי, מאשר כל הזמן סטרינגים. אז הפלייסהולדר הוא בסך הכל יורש מקומפוננט, כדי שיהיה לו את הלוגיקה של קומפוננטה, וזה מה שאנחנו רואים פה, page של weather, עם כותרת weather ולואודינג, שזה בעצם מה שאנחנו רואים פה. אז מה קרה? אנחנו מחזירים את הקומפוננטה הזאת עם כל הלייאוט שלנו. כל מה שיכול לחזור חוזר ללקוח. ככה גוגל וכולם מקבלים תשובה. ואז יחזור הטבלה של המוצרים, במקרה שיש פה פעולה כבדה, במקרה שאין פעולה כבדה והכל רגיל, הכל רגיל, לא צריך להשתמש בפלייסהולדר. מקווה שאהבתם, אשמח מאוד לתגובות. תודה רבה לכולם.